אחרי שמונה, אפילו אני לא יכולה לצאת מבית לזרוק זבל. אני פוחדת. אלה הן רק חלק מהטענות שהשמיעו תושבי דרום תל אביב בפני חברי ועדת העלייה והקליטה, שהחליטו לרדת לסייר בשטח וללמוד על מצבם, מאז החלו עוד ועוד אלפים של מסתננים מסודן ומאריטריה לפקוד את רחובותיהם. זה בדיוק במול בית שלי, נרצחה אישה מאריטריה. אתם לא מתארים לכם כמה רע לנו. זה לא רק לי, לא רק לי. למי עוד? לכל השכנים פה, שיש עוד שכנים ותיקים. נרקומנים ושיקורים ודברים איומים. ועולים לי פה. יום אחד אני רוצה לצאת מהחדר, אני פותחת את הדלת, יושבת פה בחורה עם הגב על הדלת, נורא נבהלתי, טרקתי את הדלת בחזרה. ראינו את אסתר. כמו אסתר יש עוד רבים כאלה, שהם כלואים בתוך הבתים שלהם. הם פוחדים לצאת. התחנה המרכזית הפכה להיות מובלעת של פשע, סמים וזנות. הוועדה בראשות חבר הכנסת דני דנון סיירה בשטח יחד עם ועדת העלייה והקליטה המקומית של עיריית תל אביב יפו, ושמעה גם את המסתננים עצמם אשר משלמים אלפי דולרים כדי להגיע לכאן. We came here because they're in Sudan, they're at us, you know, the war witness. In Sudan, they're in there for... I was in Sudan, I was in Juba. You're right. It's very nice, no war, you can live there. Not a Juba, right? Juba is in a star Sudan, but I mean, you know, in a west Sudan. For but example, if now we'll put you back in Juba, yeah, and you can live there and it's safe, you will go back to Juba? Not all people are from Juba, because some people are from Juba and some people are from west Sudan. יש פה אנשים הרבה יותר מסכנים מאותם אנשים שבאים ומשלמים כמה אלפי דולרים שאין לו אפילו פרוטה לחיות. למה אף אחד לא מדבר? בשביל זה אנחנו פה. אני רוצה שיראו את האנשים המסכנים האלה שקודם כל, אני אהיה עירך הקודמים, ככה נאמר, ולא אני המצאתי את זה. שבוא ויראו את זה. שבוא ויראו את הדברים האלה. לפני כשבוע הודיע רשות האוכלוסין וההגירה כי החל מ-1 באפריל בכוונת הממשלה להשיב חזרה לארצם את המסתננים מדרום סודן בעקבות ההכרזה על עצמאותה. מה יעשו באותו היום כשיתדפקו על דלתם? חלקם לא מסוגלים אפילו לדמיין את היום הזה. April 1st, that's the due date. What will you do? This is like you kill me and you kill my children. And they have a friends, they have a nice life. I have no family there at all. And what do you say about the people who used to live here, Jewish people, and now they feel unsafe? I don't know what I will say to them. שכנה ממול הבית שלי נרצחה. אף אחד לא אמר מסכנה, שום דבר. מצאו את הרוצח? כן, הוא היה מסתנן? הוא יושב, 8 שנים קיבל. אז הגדר נמצאת עדיין בהליכי בנייה, ובינתיים אל 50 אלף המסתננים שחיים בתל אביב יצטרפו עוד אלפים בשנה. ראש הממשלה מנסה להילחם בתופעה, אבל התמריצים שהוא פרסם כמו מענק של 1,000 יורו לא ממש משכנעים אותם. גם ב-1 באפריל, כאשר אנשי יחידת עוז יתורו אחריהם במטרה לגרשם, לא ברור עד כמה הם ישתפו פעולה. ובינתיים, חביבה, אסתר, ולרי וחבריהם ימשיכו להסתגר בבתיהם אחרי השעה 8 בערב.